ביצוע עדכון דרך אתר יוזב למולטימדיה TS18, TS10 ו-TS10S. אנחנו נכנסים קודם כל לבדוק איזה דגם יש לנו. נכנסים להגדרות, יורדים למטה להודות, והכי למטה אנחנו בודקים פה תחת גרסת מערכת TS10S. אז אנחנו יודעים שזה מה שיש לנו. זה יכול להיות TS10S, TS10 או TS18. לפי זה אנחנו אחרי זה הולכים לגוגל כרום. לוחצים על כל האישורים, לא תודה. ורושמים בחיפוש יוזב קישורים. יופיע כבר. לוחצים על הראשון. ואנחנו יורדים למטה לעדכונים. פה יש לנו את העדכונים. TS18, TS10 ו-TS10S. אנחנו לוחצים פה על TS10S System. הורדה. להוריד בכל זאת. וזה מתחיל את ההורדה. כדאי להיות מחוברים לווי-פיי. פה אנחנו יכולים לראות כמה זמן נותר. אחרי שסיימנו להוריד, אנחנו נכנסים למסך הראשי ולמנהל הקבצים. מחפשים תיקייה בשם דאונלוד. פה יש את הקובץ שלנו, מסמנים אותו. לוחצים על המספריים ואז על הכפתור חזרה והדבק. אחרי שזה עבר, פעולה הושלמה, נכנסים להגדרות ואז למערכת, שדרוג מערכת, שדרוג מקומי למערכת, ולוחצים על SD card. לוחצים גם על מחיקת נתונים בפורמט פלאש, שהיא התקנה נקייה, והפעולה הזאת צריכה לקחת עוד 5 דקות בערך, אפילו טיפה יותר. מכשיר עשה ריסט, והעדכון מתחיל. Canvas preinstalado. בסיום העדכון מופיע לנו פה Update End. ממתינים, הוא יעשה ריסט לבד והמערכת תעלה. כרגע הוא מתקין את כל האפליקציות מחדש. זה ייקח עוד 5 דקות. צריך לחכות פה שהוא יגיד לנו לעשות ריסט. סיים. עכשיו הוא אומר please restart the machine. מחלקים מלמעלה למטה ולוחצים על איפוס. אישור. וסיימנו את העדכון. כדי להחזיר את ערכת הנושא המקורית, אנחנו צריכים להתחבר לאינטרנט.
ברגע שהתחברנו, וכאן אני עושה תירד אוטומטית. בנוסף, מה שאפשר עוד לעשות זה להיכנס ל-Do Fun Play. קלאס, ולעדכן את הטילינג 5.